חבר הכנסת אסף זמיר, בוקר טוב לך. בוקר טוב. טוב, אתה שמעת את הדברים האלה של השרה גילה גמליאל על יהודי אדלשטיין, דברים יחסית מרוכחים, אבל כמו שאמרנו בפתח הדברים, אנחנו שומעים דברים מאוד אחרים על יולי אדלשטיין. מה, יכול להיות שיש איזשהו דיל ביניכם לבינו? אין שום דיל בינינו. אנחנו מבקשים כבר זמן ארוך שיכנס את המליאה. אנחנו נגררים, והתהליך הזה של החסינות נגרר בגלל הסחבת שבקבלת ההחלטות, ועדיין ההחלטה שהתקבלה אתמול וההודעה אתמול, היא הודעה נכונה, כי חייבים לכנס את הוועדה, יש רוב עבורה, ומה שעושים יולי אדלשטיין מהבוקר בליכוד, הוא דבר די היום ונורא, כי בשביל החסינות האישית של נתניהו, מוכנים להפוך אסיר ציון לבוגד, בדפוסים שמזכירים התנהלות של משפחות פשע. ישבה פה קודם גילה גמליאל, זה לא נכון מה שאמרה, ההתבטאויות הן גם של מיקי זוהר, שהביע, זאת אומרת, יש פרצופים לאנשים שמדברים מיד כנגדו, וזה חלק מהאווירה שאנחנו חיים בה. כל מי שמתנגד לחסינות הוא בוגד, והמדינה הזאת תקועה כבר שנה, שלוש מערכות בחירות, בשביל חסינות אישית, לא בשביל שום דבר אחר, לא בשביל אידיאולוגיה, ולא בשביל... אבל גם אתם איימתם על יולי אדלשטיין. לא סתם אמרנו שיולי אדלשטיין הכריע בין איומים מימין לאיומים משמאל, לא יודעת אם נקרא לכם שמאל, נדבר על זה אחר כך. כל כך הוא לא איימנו. דבר שני, יולי אדלשטיין הוא יושב ראש כנסת, הוא חייב לנהוג בממלכתיות. הוא יודע את זה, התפקיד הוא תפקיד ממלכתי שמייצג את כולם, והוא נכלל למציאות שבה יש רוב בכנסת, מה שלא היה בעבר, שמבקש ממנו לעשות דבר מסוים, אני לא חושב שהייתה לו ברירה. אוקיי, אתה חושב שלא הייתה לו ברירה? אתה חושב גם שתצליחו... אני חושב שלא הייתה לו ברירה, ואני חושב ש... מצד שני, יולי אדלשטיין יכנס את המליאה רק בשבוע הבא, אנחנו כבר מתקרבים לבחירות, עוד צעד ועוד צעד, וגם בגץ, אולי הזמן ימרח עוד טיפה. הזמן ימרח. אתה חושב שתצליחו לסיים בזמן את ההליך הזה? אני חושב שאנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים, בכל הכלים שעומדים לרשותנו, כדי לדון בזמן הזה, ולקבל החלטה. צריך להגיד, אבל שוקו. אתה יודע מה תצביע. אני לא חבר בוועדה. נכון, אבל גם חברי הוועדה כבר יודעים. זה לא משנה, יושבים שם דחילים. אבי ניסן קורן, יושב ראש הוועדה, הוא אמר, אנחנו נשמע את עורכי הדין של נתניהו, אנחנו נקבל החלטה עם אחת העילות מתקיימות. למה זה לא קרקס? אני רוצה להגיד, כמו שאומרת השרה גמליאל. זה קרקס במובן אחד, והוא מובן מאוד שקוף, ואני מתפלא שלא כולם מבינים את זה. ביבי נתניהו, היו לו 30 ימים להגיש חסינות. הוא הגיש אותה בשנייה האחרונה של היום האחרון של הדקה האחרונה. זה אקט פוליטי. ואז אמר, אבל עכשיו לא יהיה לכם זמן לדון. זה לא אקט פוליטי, זה ביזוי של התהליך הזה. אבל למה שהכנסת לא תדון בזה, אסף? הרי ברור שההחלטה תתקבל בכנסת הבאה. החלטה, למה? למה אתה אומר? אם נצליח לכנס את הוועדה, ההחלטה הזאת תתקבל עכשיו. את חוק המצלמות, אני מזכיר לכם, הם העבירו ב-48 שעות. יולי אדלשטיין, שהיה יושב ראש הכנסת, הורה על כינוס המליאה בדקה ורבע. לא שמעתי אף אחד זורק כנגד ההליך הדמוקרטי. צריך לנהל דיון אמיתי, צריך לשמוע את הצדדים. זה לא, בגץ הרי כבר פסל. לא, בגץ, שנייה. במקרה הקודם, חיים כץ הגיש את בקשת החסינות שלו 6 ימים או 7 ימים לפני הבחירות. פה אנחנו לא מדברים על התקופה הזו. אנחנו מעריכים שזה סביר מבחינה משפטית וציבורית שעם מספר שבועות לפני הבחירות תתקבל החלטה, היא החלטה שתשקף. אבל בואו אני אשאל אתכם שאלה. ביבי נתניהו הוא זה שהגיש את בקשת החסינות. הוא מושך עוד בחירות ועוד בחירות ועוד בחירות כראש ממשלת מעבר, כי זה נוח לו, כי הוא ממשיך להיות ראש הממשלה, למרות שהוא לא נהנה מאון הרוב. אבל גם הכנסת הזאת הכנסת מעבר. רגע, אלכסנדר, והוא ממשיך לומר, אל תקבלו החלטה עבורי, כי אתם פוליטיים, כי הממשלה הזו היא זמנית. הוא הופך את הממשלה לזמנית, ואז מבקש שלא יקבלו החלטות בעניינו, כשכל המטרה היחידה היא להימלט מפני דין. ולכן השכנו את הקמפיין השבוע שאמר חייבים להתקדם, כי המדינה הזו תקועה, היא תקועה כבת ערובה שלו, והיא צריכה להתקדם החוצה מזה. טוב, אולי שאלה לסיום, לא סתם שאלתי בין ימין ללא ברור מה, פתאום נהייתם ימין ממלכתי ליכוד ב' פר אקסלנס, זה נדיר לראות אותך פה, כי אנחנו רואים עכשיו רק את יועז הנדל מדבר בכל מקום כמייצג את פני המפלגה. קודם כל, שלם עם זה? קודם כל, הייתי רוצה שיועז הנדל יהיה הפנים של כל דבר. כל הכבוד לי, ואני לא, אין לי בעיה אישית, אבל אין מה לעשות, זו תחרות מאוד קשה, לא? זו תחרות מאוד קשה. דבר שני, אי אפשר, תראו, כחול לבן היא מפלגת מרכז, היא אלטרנטיבה שלטונית, יש בה מימין ומשמאל, אני הייתי ממייסדי מפלגת קדימה, בסדר? איפה את מתייגת את הדבר הזה? אני לא יודע איפה את שמה אותו, אני יכול להגיד לך שמפרקים את זה לנושאים, בני גנץ הוא יותר ימין, תקשיב. בבחירות הקודמות פתאום אמרתם, ממשלה חילונית ליברלית. ישב פה בוגי לפני שבועיים, אמר... ימין וליברלי. ישב פה בוגי לפני שבועיים, אמר, זה הייתה סיסמה, זה היה בשביל הקמפיין. עכשיו אתם ימין... ימין וליברלי, ימין וליברלי זו לא סתירה. אפשר להיות ימין, אפשר להיות ליברלי, ואפשר לפרק את זה לנושאים. בני גנץ הוא ימין ביטחוני יותר מביבי נתניהו. ואני רוצה להגיד לכם משהו. הטרור הבלונים שאנחנו רואים בימים האחרונים מהדרום, נפתלי בנט, שהוא שר הביטחון, כשהיה שר החינוך, תקף מדי יום את אביגדור ליברמן,
ביקש הכרעה, אין לי ספק שאם בני גנץ היה עם ראש ממשלה, בהלם ביבי נתניהו ובנט, מה שקורה בדרום, אבל יש נושאים שבהם אנחנו תקיפים יותר, ואנחנו מבקשים להכריע בהם, והממשלה הזו לא עושה את זה. אז אני לא מרגיש לא נוח עם זה, אני מרגיש שכחול לבן היא באמת מפלגת מרכז, יש משמאלה מפלגת שמאל אחת היום, ציונית, שמישהו שמאל באמת צריך להצביע עבורה, אבל בעיקר צריך הכרעה, צריך להתקדם ולעשות ממשלה חדשה. אוקיי, חבר הכנסת אסף זמיר, תודה רבה לך על הדברים האלה.